היי כולם, וברוכים הבאים לרואן פלאג של סטארט-אפ פור סטארט-אפ. אני דריה ורטיים, ורגע לפני שנתחיל, אני רוצה להכיר לכם פיצ'ר חדש, אנחנו משתמשים בו ממש פעם ראשונה היום באירוע, שנקרא קלפר. אז אתם קיבלתם לינק במיילים ששלחנו לכם ובאינווייט, ואנחנו שולחים אותו גם עכשיו בצ'אט, אתם יכולים להיכנס ללינק הזה מהטלפון או מהמחשב שלכם, ובעצם זה פיצ'ר שמאפשר לכם לקחת חלק יותר פעיל באירוע. אתם יכולים להגיב לנו באימוג'י, אתם יכולים למחוא כפיים, כמו ששומעים עכשיו. אז אני מזמינה את דניאל לריה, שהוא ה-VP R&D and Product ב-Monday. היי דניאל. אהלן, איזה כיף להיות פה. וטל הרמתי, שהוא ה-Tech Lead של מחלקת R&D ב-Monday. אופה, איזה הרמות. אהלן, סופר כיף להיות פה, וכיף לראות את כולם. זהו, זה הכי כאילו, הכי לייב שאני הרגשתי אי פעם. אני מרגיש על הבמה. אז אם שמעתם פרקים גם קודמים של הפודקאסט, אתם כנראה מכירים את שניהם, ונראה לי שזהו, שאפשר להתחיל לרוץ. אז דניאל, תספר לנו קצת על מה אנחנו הולכים לדבר היום ואיך הגענו לתוכן הזה. טוב, את האמת שקודם כל אני אגיד שאני מאוד מאוד מתרגש, זה ממש כיף, ולמרות שזה בזום ככה, גם הקלפס הזה זה מדהים, וכיף גדול להיות פה, ותודה שבאתם. אנחנו ככה... אי אפשר להתרגל לזה, זה נורא כיף. אז זהו, אז באמת... חשבנו המון על מה לדבר בכנס, כי בכל זאת זה פעם ראשונה שאנחנו עושים Unplugged Engineering, שזה אירוע שבמשך המון המון זמן חיכינו לו ותכננו אותו, ואת האמת שבסוף אמרנו שבמקום לנסות לחשוב על תוכן, ננסה ככה לקחת איזה שני אירועים שהיו בשבילנו מאוד מאוד משמעותיים, בזמן שלנו שהם גם אירועים שהם מאוד מאוד סביב engineering, וסביב אתגרים שהיו לנו כמחלקה בעצם של פיתוח, ואירועים כאלה שהשאירו בנו כאלה צלקות על הגב, שהרגשנו שלא התמודדנו איתם טוב, שהיה לנו הרבה מה ללמוד מהם, שהצלחנו גם ללמוד מהם, ולדבר על הדברים האלה, כי אני חושב שזה מסוג השיחות שלפעמים ככה יותר קשה לעשות, ודווקא אמרנו ששם יש למידה אמיתית מבחינתנו. אנחנו ניסינו במקום ללכת רחב, באמת להתמקד בשני האירועים האלה, מתוך כוונה... ככה, דרך האירועים האלה לדבר על עקרונות שמאז נשארו איתנו ומאז מלווים אותנו בעצם באיך שאנחנו עובדים וממש עיצבו את מי שאנחנו. וזהו, וזה ככה הדברים בגדול, וזה הנושאים שבחרנו, וכמובן שהנושאים ממשיכים אחרי זה לאורך הכנס עצמו. יאללה, אז בואו נצלול לאירוע הראשון שהשאיר צלקת. טל, אתה רוצה לספר לנו עליו? כן, בטח. אז באמת האירוע הראשון שנדבר עליו, לא אירוע, זה אירוע מתגלגל, אבל הסיפור מסגרת הוא כל ההתמודדות שלנו עם בעיות פרפורמנס שהיו לנו ספציפית בקליינט על גבי הבורדים שלנו. אז מי שלא מכיר, הבורדים ב-Monday זה הטבלה הזאת שבטוח יצא לכם כבר לראות פעם. האישות הכי מרכזית אצלנו במערכת, הלב של הכל, הכל עובר דרכם, זה הדאטאבייס של כל מה שאתם בונים על גבי Monday. והבורד הוא נראה תמים ממבט ראשון, בסוף טבלה, כבר ראינו טבלאות בחיינו, אבל הוא ממזר גדול. חושב שכל בורד יש בו, אני בעצם מוסיף לו עמודות מכל מיני סוגים, יש 40 סוגים של עמודות על גבי הבורד, כל עמודה היא עולם ומלואו, UI מאוד מאוד מורכב, הרבה מאוד אלמנטים, אנשים מייצגים באמצעותם פרוססים מאוד מורכבים, הרבה מאוד אייטמים על הבורד, המון המון פונקציונליות שגורמת לו להיות לא פשוט, בוא נגיד, לתפעול מבחינת פרפורמנס, לא יודע, זה שההדרים הם סטיקי, וסורטינג של פי העמודות, ופילטרינג, ועוד הרבה מאוד יכולות שהלכו והתווספו לאורך השנים. והבעיית פרפורמנס שם בקליינט תמיד הייתה קיימת, כזה פעם בכמה זמן הייתה ככה מרימת הראש, היינו מרגישים אותה יותר, מוסיפים פתאום עוד איזה, עושים איזה פאול איפשהו, וכל פעם היינו ככה משחקים טנגו עם הבעיה, כזה רוקדים טנגו עם הבעיה, כאילו היא מרימה ראש, אנחנו ככה מנסים ככה למצוא את הדברים הכי משמעותיים שיכולים לשפר אותה,
אבל אף פעם לא הרגשנו שכזה we nail it. כאילו, תמיד היינו הולכים הלוך חזור עם זה, ולא מרגישים שפיצחנו את הבעיה, שהבנו לעומק מה בדיוק משפיע כל פעם. ממקום אחר היינו מוצאים איזה win, היינו מרגישים טוב עם איזה שיפור, אבל זה היה תוקף אותנו כל פעם מחדש, וזה באמת, באמת במשך שנים, לא, בלי הגזמה, היה משהו שהיה מדיר שינה מהעיניים שלנו, כזה מין איזה שלד שהחבנו בארון, ולא נתנו לו, לא הסתכלנו לו בעיניים. ומה קרה כשזה הפך, כשזה כבר לא יכולתם להתעלם ממנו? אני חושב שככה, כן, אנחנו באמת, אני חושב שכמו שטל אמר, זה משהו שעשינו והתמודדנו איתו הרבה, ויום אחד בעצם הגענו למשרד, ואנחנו, איך שאנחנו מגיעים למשרד, ועוד לפני, מדברים איתנו מה-Customer Success בדחיפות, ומראים לנו את הגרפים שאתם רואים פה, שזה בעצם טיקטים מ-Zendesk, בסדר? של לקוחות שלנו שהתלוננו על בעוד פרפורמנס. וכמו שרואים פה, א', אפשר לראות שתמיד היו לנו טיקטים על זה, בסדר? זאת אומרת, באמת, כמו שטל אמר, עשינו המון דברים, שיפרנו אפילו, אם נלך איזה 3 שנים אחורה בזמן, יש לנו אפילו הרצאות שאנחנו מספרים על איזה performance improvement עשינו, ואיך ככה לקחנו את ריאקט לקצה וכו'. רואים שאנשים מזדהים איתנו עם האימוג'יז הבוכים. כן, כן, זה ממש רגע כזה. וראינו שמשהו דרמטי קרה. לכל אחד מאיתנו יש שלדים כאלו באיפשהו בארון. לאף אחד לא נקי מזה. ובאמת רגע מאוד קשה, כי אנחנו מסתכלים, ובאמת התכנסנו מיד, עשינו חדר מלחמה כזה עם כל האנשים, וניסינו להבין מה השתנה. בסוף יש פה איזה אירוע בזמן, שפתאום דברים, רואים שיש פה החרפה מאוד משמעותית, מחפשים, חפשים, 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 בכל מקום, דברים שעלו, הלכנו אחורה בזמן, חודש אחורה, רואים שזה באותה מהירות, ולא מצליחים להבין מה קרה, וזה איזו רגע מאוד מאוד קשה, כי אתה מבין שיש בעיה, היא בעיה אקוטית, היא משפיעה על כל הלקוחות, ואין לנו איזה quick fix או איזה משהו מסוים שאנחנו יכולים לתת, ואני חושב שפה בעצם, זה הייתה אחת הנקודות שאמרנו לעצמנו, טוב, אנחנו קודם כל מבינים שיש פה בעיה, שזה נשמע טריוויאלי, אבל אני חושב שזה פעם ראשונה שהסתכלנו בעיניים, וגם אמרנו לעצמנו שעד היום לא לקחנו את הבעיה הזאת עד הקצה. לא טיפלנו בה כמו שהיינו צריכים לטפל בה, ובגלל זה הרים הראש. ואני חושב שזה היה השלב הראשון, שכאילו, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל לי יש הרבה מקרים שפחות, אנחנו מרגישים שיש איזה נושא, הוא בעייתי, אנחנו מטפלים בו, אנחנו עושים בו התקדמות, אבל עדיין בסוף הוא לא נפטר, בסדר? אז ואני חושב שכן, בנקודה הזאת הבנו שאנחנו רוצים לעשות משהו אחרת. אוקיי, אז הבנתם שיש איזשהו פיצוץ, איך תכלס ניגשים לזה? אז כן, אני חושב, בפעם הדבר הראשון, זה באמת שהחלטנו לקחת שליטה, בסדר, על הבעיה, ואמרנו לעצמנו, טוב, מהסיטואציה הקשה הזאת, אנחנו הסתכלנו על הכישלון הזה בעיניים, והסתכלנו ואמרנו, נכשלנו, ומהסיטואציה הזאת, אנחנו, אין יותר סיבות טובות, אין יותר תירוצים כלפי עצמנו. התחלנו בזה שאמרנו, אנחנו הולכים על זה all the way, כתבנו פוסט בקומיוניטי שלנו, שבעצם אמרנו ללקוחות, תקשיבו, אנחנו מבינים שיש בעיה, אנחנו מבינים שהיא בעיה חמורה, ואנחנו מבינים שזה מפריע לכם לעבוד. הפסקנו להגיד, אולי זה בראוזר מסוים, אולי זה מישהו עם מחשב חלש, אולי יש לו כל מיני סיטואציות שהן תכלס הגיוניות, אבל את מי זה מעניין? היוזרים שלנו סובלים. אני חושב גם שמה שחשוב להדגיש כאן זה שהוצאנו את הפוסט הזה לפני שהיה לנו פתרון, כאילו, ועוד נקודה זה שגם, בוא נגיד, פעם ראשונה שנתקלנו בבעיה, בגלל שאף פעם לא פתרנו אותה לעומק והרגשנו שהבנו לעומק מאיפה הבעיות האלה באמת נובעות, אז היינו בסופר סטרס, זה לא שאמרנו, טוב, אנחנו on top, יש איזה בעיה, אנחנו מיד מזהים אותה, חוזרים למטה. היינו בלחץ, לחץ באמת גדול, כאילו. אבל הדבר הראשון שעשינו זה קודם כל להיות committed, גם כלפי עצמנו וגם כלפי הלקוחות שלנו, להכיר בבעיה ולהגיד, וקודם כל להבטיח גם לנו וגם להם, שאנחנו עושים מעכשיו ועד שאנחנו פותרים את הבעיה, את כל מה שאנחנו צריכים לעשות כדי לפתור אותה, ולא מניחים. וזה היה לדעתי השלב, נשמע טריוויאלי, אבל במפתח להכל, בלי להיות קומיטד לזה, ובלי להסתכל האמת בעיניים, ולהודות גם ב, להודות בזה שנכשלנו עד היום, בבעיה הזאת. גם עוד משהו לא שאמרתם לי, לכל השלבים הבאים. עוד משהו שאמרתם לי, זה שאתם יוצאים מנקודת הנחה שעל כל טיקט שפותחים, יש עוד 100 טיקטים שלא נפתחו. זאת אומרת, כן, יש לנו אמירה כזאת, כלל ברזל כזה. כלל ברזל ש,
כולנו יודעים, אני לא יודע, לפחות אני, נראה לי, אולי פעם אחת בחיים שלי פתחתי טיקט למוצר, וסבלתי מהרבה מוצרים. אז אנחנו מבינים כמה כאב יש מאחורי לפתוח טיקט, וכמה על כל בן אדם שמתלונן, כמה אנשים אחרים חווים את הבעיה. אפילו פעם אחת בדקנו את זה, זה יצא אחד ל-300, אם אני לא טועה, או משהו בסגנון, אבל גם היינו הרבה יותר קטנים. וזהו, ואז בעצם ניסינו להגיד, אוקיי, מה אנחנו עושים הפעם שונה? רגע, לפני זה יש שאלה ששלחו לנו, שאלו בעצם איך אתה יודע איזה בעיה היא core problem? זאת אומרת, איך אתה מזהה שזה בעיה שהיא באמת קשה, אם זה מבוסס על הנאמבר של הטיקטים, או על, באמת על הפרפורמנס, איך אתה בודק את זה? אני חושב שקודם כל, יש לנו דברים שמבחינתנו הם לא ברמת שאלה, הם ברמת ערך. מבחינתנו כחברה, ספיד, וספיד בא לידי ביטוי בהרבה דברים, גם באיך שאנחנו עושים אקסקיושן, אבל גם באיך שאנשים חווים את המוצר, המהירות שדברים קורים בה, זה ערך שאנחנו תמיד מגדירים אותו כערך עליון שאף פעם לא נפגע בו, בוא נגיד את זה ככה. אז קודם כל יש דברים כאלו שהם פשוט כאילו, אתה לא תסתכל על משהו כזה בעיניים ותגיד, טוב, נו, זה בסדר, לא נורא, מספיק, מרגיש לי מספיק מהיר. זה כאילו, בעיה שאנחנו הגדרנו אותה שהיא חלק ממי שאנחנו, זה לא רק ה-value שאנחנו מקבלים מזה שלאנשים יש מוצר טוב, זה ממש מגדיר את מי שאנחנו, המהירות. אחד מהדברים שמגדירים את מי שאנחנו. אוקיי, אז השלב הראשון זה באמת להודות שיש בעיה, כמו בכל... כל סיפור כזה של מכורים או של אנשים שחווים בעיה אמיתית, הודיתם בבעיה, מה עושים אז? אז... הדבר הראשון... גואל, טל, יאללה. אני? יאללה. אז הדבר הראשון באמת היה לשים לנו מול העיניים KPI, איזושהי מטרה אמיתית, וקודם כל למדוד, להתחיל מלמדוד ולמדוד משהו אמיתי, למדוד את הבוטום ליין, למה אני מתכוון בוטום ליין? הרי אמרנו, כבר שנים ניסינו להתמודד עם הבעיה הזאת, וגם לאורך השנים גילינו כל הזמן מה משפיע על הפרפורמנס, ושמנו המון מדידות על הדברים שיכולים להשפיע על הפרפורמנס. לא יודע, זה יום אחד זיהינו, די טריוויאלי, אבל שכמות האלמנטים בדום מן הסתם משפיעה על מהירות הגלילה, ושמנו הגנה שמבטיחה שעל בורד אין יותר מ-X אלמנטים, והיינו מזהים את זה, וזה זיהה לנו הרבה בעיות, ומנענו את הבעיה. שמנו עוד הגנה... עוד מוניטורינג על, לא יודע, כמות הרינדורים המיותרים של כל קומפוננטה עושה, ובידינו שאף פעם אין רינדורים שלו כתוצאה משינוי אמיתי שהיה צריך לקרות. שמנו המון הגנות על דברים שהם אמורים לדעתנו, או באמת יכולים להוביל לפרפורמנס לא טוב. אבל אף פעם לא הצלחנו למדוד את הדבר האמיתי, וזה מצחיק, כי אנחנו, כמה אנחנו במדעים מדברים על KPI, זה כאילו זה השם השני שלנו KPI. אנחנו מתעסקים בזה הרבה, אנחנו מבינים את החשיבות של לשים KPI'ים טובים, ועדיין במשך שנים לא שמנו את ה-KPI האמיתי. לא מדדנו את הבוטום ליין, לא מדדנו האם בסוף יוזרים חווים איטיות. וזה הדבר הראשון שעשינו כאן, בשלב הזה. אנחנו בעצם שמנו לעצמנו, כאן כבר יש תמונה של גרסאות יותר מתקדמות מן הסתם של הדבר הזה, זה לא התחיל מהדבר המגניב שרואים כאן, אבל ניסינו למדוד באמת FPS אמיתי בפרודקשן של לקוחות אמיתיים על בורדים אמיתיים. אני חייבת רגע כאילו לעצור ולשאול אותך. אתם אומרים שזה בעיה שהתמודדתם איתה המון זמן, ושלא הצלחתם, לא הצלחתם לפתור אותה, ומצד שני אתם אומרים שבמאנדי אנחנו מודדים הכל. איך, לא יכולתם להגיע לזה לפני כזה שהבעיה התפוצצה לגמרי? אז אני אולי אגיד את זה, אני ארחיב את מה שטל אמר, היה לנו המון המון מדידות, וגם עשינו המון שיפורים. וגם לפרקים, גם כל הזמן המוצר מתקדם, זה לא שהוא נשאר במקום, וכל הזמן המוצר מתקדם, יש בעיות חדשות, והקטע פה זה שרקדנו איתם, בסדר? שלא באיזשהו שלב באנו והבנו שאנחנו רוצים להגיע למצב של ממש ממש אפס, ואני חושב שעם השיפורים שעשינו, כל הזמן ראינו שאנחנו משתפרים, היו שיפורי פרפורנס מדהימים, אבל זה קצת כמו, אתם יודעים, שיפרנו מלא מלא דברים בקצוות, אבל תכלס, אז יש תרגיל סימפליסטי שאנחנו אוהבים לעשות לעצמנו, שנייה להיות הכי, אם אפשר להגיד, טיפשים, ולהגיד שנייה, מה נקודת פרספקטיבה שהיו את זה. אני בא לגלול עכשיו, וזה איתי. ואני חושב שמה שהיה שינוי פה, ואני אגיד גם, זה לא היה טריוויאלי להבין טכנית איך למדוד את זה, בסדר? זה משהו שהוא באמת היה מאוד מאוד מורכב, אבל אני חושב שפה, סתם להכניס למיינדסט, היינו באמצע הסיטואציה, ואני חושב
הקטע שאמרנו, טוב, קודם כל נעשה את הדבר הזה, במקביל לזה שהיה עוד אנשים שניסו למצוא quick wins ודברים בסגנון הזה, אבל הבנו שמשם יבוא הפתרון. ובעצם מה שמדדנו והצלחנו בסוף להגיע לפיצוח על זה, זה למדוד את את הפריימס פר סקנד בפרודקשן ליוזרים, ובעצם לקבל מפרודקשן נתונים של באמת כמה אנשים מרגישים ברפים כאלה כשהם גוללים את הבורד, ופתאום קיבלנו את התמונה האמיתית מול הפרצוף. קודם כל הבנו את הבעיה, שזה דבר מדהים, כי עד אותו רגע זה היה טיקטינג, וכמו שאמרנו, טיקטינג זה לא המדד הכי טוב, זה בעיה, אז ממש הבנו את הבעיה, הבנו שהיא הרבה יותר משמעותית ממה שחשבנו. או טיקטינג, או בוא תראה אחי, זה איתי, עשיתי שיפור, נראה לה, מרגיש לך יותר מהיר, ראינו הלוך חזור כזה בתחושות ובהרגשות, ולא, זה בגלל שה-CPU שלי עובד, הסרבר שלי למעלה, וזה בגלל השפה משהו הייתו. כן, היה לנו, סגרת את ה-Developer Tools, זה מהר, וכאלה, וזה נשמע נורא מצחיק בדיעבד, אבל אני חושב שכאילו מתחברים לזה, באמת, זה דברים שקורים לכולנו, ופתאום ידענו על ה... דבר של הבעיה. דבר שני, זה עזר לנו בדרך לפתרון. כל הדרך לפתרון שלנו קיבלה תפנית, ובפן הכי פרקטי של הדברים, למה? כי אתם יודעים, בתהליך כזה, המון המון אנשים מנסים למצוא המון המון בעיות, כל אחד בא עם תזה, והרבה פעמים זה דברים שבאמת אפשר לשפר אותם בעשרות אחוזים, אבל מה, איך הם משפיעים בסוף על היוזרים ועל השורה התחתונה? אז נגיד, יש לנו דוגמה נהדרת של תזה מעולה, שבעצם באו ואמרו, תקשיבו, ה-CSS שאנחנו מפעילים, הוא משפיע בצורה דרמטית, יש כל כך הרבה רולס של CSS, והראו שבאמת החישוב שם לא אופטימלי, ושאפשר לשפר אותו, ואז אמרנו, רגע, לפני שאנחנו בכלל מתחילים, בואו נגיע לווריאנט של המערכת, שהוא בלי ה-CSS'ים האלה, נמחק אותם פשוט, לא משנה שזה ייראה פחות טוב וכו' וכו', וראינו שזה משפר בטירוף, בעשרות אחוזים את החישוב של ה-CSS, אבל ליוזרים זה לא משנה שום דבר. בסדר? ובבטם ליין, במדד של ה, מה שנקרא, של העולם האמיתי שעניין אותנו, זה לא שינה. ואני חושב שזה אחד הדברים הכי הכי משמעותיים, שעזרו לנו ללכת לפתרון. פשוט תוריד מהשולחן את כל מה שלא מספיק מעניין, את כל מה שיכול לשפר, אבל לא, לא במגניטוד שאנחנו מחפשים, לא בסדר גודל שאנחנו מחפשים. יש פה המון, המון שאלות כזה, הצעות ששואלים אם ניסיתם, אז שאלו... אני רואה שכן, בלי לקרוא את השאלות. לא, באמת, סתם כדי להגיד, באמת ניסינו אין סוף דברים, אני חושב שגם היום, דרך אגב, אנחנו עדיין עובדים על זה, ותכף נדבר איך זה נראה היום, אבל באמת עשינו עבודת עומק מאוד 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 משמעותית, בסדר? ואני חושב שניסינו המון דברים, בסדר? באמת, כאילו, נדירים הדברים שלא ניסינו, נכנסנו גם לספריות עצמם, בשלבים יותר מאוחרים הגענו למצב שאנחנו אפילו לוקחים טייק על רידאקס כדי להאיץ המון המון דברים בפרונט, כאילו יש לנו המון המון דברים מאוד מאוד עמוקים. אני חושב שפשוט לא היה לנו דרך, חוץ מלגלול את הדברים ולראות מדדים שהם סינתטיים, להבין איך זה משפיע על החוויה. ולכן גם לא ידענו כמה להשקיע בכל כיוון באמת. לרי, אתה יכול שנייה לחזור למשפט שאמרת על CSS, להסביר אותו קצת יותר לעומק? קיבלנו על זה שאלה. כן. טל, אתה רוצה? כן, בטח. אז אחת התזות שעלתה, פשוט, היא עלתה גם לפני, עלתה גם... זה שיש כל מיני רולים שהם אפילו לא קשורים לרינדור של הבורד עצמו, שהם קשורים ללייאאוט של המערכת, שהם קשורים לכל מיני דברים אחרים, שבגלל שהבראוזר צריך לחשב את הרולים האלה, למרות שהם לא באמת משפיעים, הם כתובים לא טוב, והם גורמים לו לעבוד מאוד קשה, ובגלל זה כל הגלילה בבורד עובדת. לקחנו את כל הרולים האלה, את כל מה שהוא לא הבורד עצמו, זרקנו אותו לפח, עשינו גרסה שיש בה רק בורדים, לא טענו שום CSS שהוא לא בדיוק מהבורדים עצמם, ראינו שבאמת הורדנו בצורה משמעותית את כמות הזמן שהבראוזר בזבז בחישובי CSS, אבל עדיין במדד הזה, בבוטום ליין, במדד הגיוקים, זה לא קרה בפרודקשן מן הסתם, זה לא שהורדנו ללו-יוזרים את ה-CSSים, זה עשינו בבדיקות בסטייג'ינג, אבל מול אותם, עם אותם בורדים ועם אותם מדדים, ראינו שאנחנו יכולים לעבוד מאוד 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 קשה, וכמעט עשינו את זה, כמעט השכבנו על זה שבועיים שלושה של מישהו, אבל ה-best case שאנחנו הולכים לקבל מכאן, זה שיפור של מטורף בזמן החישוב של ה-CSSים, אבל לא משמעותי בשום צורה, 5%, 5% מה שאנחנו באמת מנסים לשפר. יאללה, אז בואו נרוץ קדימה. היה עוד המון, עוד, עוד המון תזות כאלה שעלו וירדו מהשולחן, כי פתאום הצלחנו למדוד את ה-bottom line, למדוד את אוקיי. ה-bottom line. מה השלב הבא? אז בעצם... חוץ, באיזשהו שלב ניסינו לאתר את הבעיה בהמון המון צורות, להבין מה השתנה בנקודה הזאת בזמן. סתם ככה כספוילר לסוף,
הדבר שזיהינו אותו כמה שגרם לספייק הזה בטיקטים, זה לא היה משהו בקוד אצלנו בסוף, זה היה גרסת קרום, שבגרסה החדשה פשוט אנחנו התנהגנו לא טוב, ביחס לגרסה הקודמת, לקח לנו זמן לעלות על זה. במקביל כבר התחלנו כל מיני שיפורים, והתחלנו לעבוד עם המדד הזה, וראינו באמת איזה כיוונים טובים ואיזה לא. ואני חושב אבל שעוד דבר שעשינו, זה שבאמת כבר ראינו שיפורים, ראינו לאט לאט אחרי כמה, באמת איזה שבועיים שלושה של עבודה סופר מאומצת, והמון המון המון תיקונים, בין קטנים בין אם זה גדולים, אין אחד ביניהם שהוא מאוד מאוד מעניין כאיזה אקדח מעשן, אלא באמת הערך המצרפי של כולם, ראינו שיפור, בסדר? ראינו שיפור, הרמה של הטיקטים ירדה לרמה של לפני המשבר הזה בעצם, ונהיה כזה את השקט של אחרי הסערה. ופה באה בעצם הנקודה, שאני חושב שמבחינתנו היא למידה סופר סופר משמעותית, שאמרנו רגע, קודם כל, האנשים שעובדים על זה, שלקחנו באמת האנשים הכי חזקים, את האנשים שבאמת בכל מקום, בכל הפרויקטים שהם עצרו, זה הפרויקטים הכי הכי משמעותיים. אני זוכר שבאותו רגע באו אליי ואומרים, דניאל, אולי נעשה הפסקה שבוע, אנחנו כבר במצב הרבה יותר טוב, כאילו חזרנו למצב טוב, אולי נעשה הפסקה שבוע ונלך לעבוד על איזה פרויקט ונחזור לפרפורמנס. ואני חושב שפה, פעם ראשונה שבאנו ואמרנו לא. קודם כל, אנחנו צריכים על הדבר הזה dedicated attention, ודבר שני, למרות שראינו את זה משתפר, ולמרות שראינו שחזרנו לרמות שהן כביכול טובות, שאנחנו יכולים לחיות איתן, אמרנו לא, הפעם אנחנו ממשיכים, ואנחנו גם מעולם לא נפסיק יותר לעבוד על הדבר הזה, עם effort מאוד מאוד משמעותי. מזה דרך אגב נולדו בעתיד צוותי הפונדיישנס, שהולכים לספר לכם עליהם בעצם בסשן הבא, אז אני לא ארחיב, אבל זה משהו שמאז ועד היום המשכנו לעבוד עליו, ולא... אבל אני חייבת לעצור אותך, כאילו, בגדול אתה סיפרת לי שהיה כזה התפוצצות של טיקטים, הצלחתם לזהות את הבעיה, פתרתם אותה, למה להמשיך? כאילו, בסוף אתם משקיעים בזה זמן, אנשים שלא עובדים על דברים אחרים ועובדים על זה, למה לא פשוט להמשיך הלאה? אני חושב שכמו שטל אמר, כאילו, זה value, וסורי, ובאמת, אני חושב שיותר מזה, הבנו שהדבר הזה הוא תמיד, ברגע שלא משקיעים בו והמערכת ממשיכה להתקדם כל הזמן, זה יהיה הפאטרן, מעכשיו ועד עולם, ואנחנו לא רוצים להמשיך לשחק את אותו משחק, בסדר? ואני חושב שחלק פה, זה משהו גם מאוד מאוד קשה מנטלית, שאתה עובד על פרפורמנס, מגיע לשיפור, אחרי חודשיים עוד פעם זה מרים ראש, ורצינו להגיד לא, אנחנו לא עוזמים את הבעיה הזאת יותר, ואנחנו רוצים גם להגיע לבסט אין קלאס. דרך אגב, זה אתגר שאנחנו עד היום מתמודדים איתו, ולא הפסקנו, בסדר? תכף אתם תראו כמה זה יתקדם, אבל במבחן הגיוקים, יש לנו עוד דרך ללכת, כן? אבל אני חושב ששינינו לגמרי את התפיסה, ובגלל שזה core value של המוצר שלנו, ובגלל שהרגשנו שזה הדרך היחידה שבה נצליח להיות תמיד ahead of the curve. איך... עוד איזה סימן שהיה לנו, שאמרנו לתכנינו, אנחנו לא עוצרים עד שנגיע... רגע, תן לאנשים להרים. יש פה 350 אנשים ש... לא יודעת אם אתם יודעים בכלל. אוקיי, אז יש אישור על מה שאמרת, לריה. כן, אז המשכנו. דבר, טל. אז אם את שואלת איך יודעים מתי כן לעצור, או... נכון שאנחנו אף פעם לא עוצרים, תמיד ממשיכים, אבל מתי אנחנו... אבל גם נשארנו במוד של שריפה קצת, ובמוד של אנחנו לא עוזבים את זה, אנחנו משקיעים את כל מה שאנחנו יכולים בזה כרגע. אמרנו לתמנו, כאילו, אני חושב שאפשר להגדיר את זה בכל מיני מדדים. אמרנו בהתחלה, כמו אסטרטגיית יציאה מקורונה, נגיע ל-X אחוז מתחת לזה, יאללה, אפשר לחזור לשגרה, נגיע ל... אפשר להגדיר כל מיני מדדים כאלה, מתי, מה אתה מגדיר טוב, מה הגול שלך, ויש KPI, שזו הגדרה של מה אתה מודד, יש גול שזו לאן אתה מנסה להגיע, ואפשר להגיד, אוקיי, הגענו לגול, אפשר להמשיך. אבל בסוף, כאילו, אנחנו אמרנו לעצמנו, בטח עם החשיבות של הבעיה הזאת, זה שאנחנו לא עוזבים את זה עד שאנחנו לא רגועים, ועד שאנחנו לא מרגישים, והתחושה הזאת של, אתה יודע בסוף מתי באמת פתר את העניין. כאילו, אפשר לשפר כאן 10% וכאן 15% ולהגיע לאיזשהו גול. אתה יודע מתי פיצחת את זה. ועד שלא הגענו לתחושה הזאת, לא... זהו, יש לנו דרך אגב מדד לזה,
שכל אחד יכול להשתמש בו בעצמו. כשהנושא הזה עולה, אם אתה מרגיש התכווצות בלב, או שבא לך לדבר על זה. כשאתה רואה טיקט על הדבר הזה, אם אתה אומר, וואלה, אני פספסתי משהו, אני עכשיו אעשה לזה, אני אתפוס את זה ואני רוצה את זה, או שאתה אומר, וואי, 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 ותופס את הראש, וזה מדד שאפשר להפעיל אותו, הוא עובד מעולה, כאילו, באמת. כאילו, אם כיסית 99% מהבעיות, אתה רק מת שיגיע איזה טיקט, מת לתפוס את האחוז הזה שפספסת, ואתה הולך למצוא אותו, אם כיסית 30%, והגעת למצב בסדר, ועוד יש אין סוף שלדים בארון שעדיין מתחבים שם, כל טיקט שעולה אתה עם הלב בתחתונים, רק מהמחשבה על מה שאתה הולך למצוא. איך לומדים מזה הלאה? כאילו, בסוף זה משהו נקודתי, איך זה משפיע, איך דבר כזה משפיע על ה-day to day של המחלקה? אז אני חושב שמזה נולד איזשהו עיקרון, שאנחנו היום מיישמים אותו בהמון המון דברים, וזיכרון שכולנו מכירים, אבל אנחנו באמת, יש לנו את השם הזה, וזה יוצק לו המון משמעות ומכניס אותו לתוך היום-יום, שנקרא never go back. בסדר? מה זה אומר never go back? זה אומר שכל דבר שעשינו וחווינו, ובעיה שנתקלנו בה, אנחנו רוצים לצבור אותה איתנו ולדעת שהיא לא תקרה יותר שוב. אם זה בצורה של לשים קונטרולים שונים, שזה יכול להיות אלרטים, טסטים שכולנו מכירים, זה יכול להיות משהו, אנחנו קוראים לזה monday bot, בסדר? יש לנו איזה bot שרץ על ה-pull requestים, ואנחנו מקודדים שם כל מיני דברים שאנחנו יודעים שנפלנו בהם, וזה נותן הערות אוטומטיות, חוסם, עוד הרבה דברים כאלה, אבל בגדול הקונספט אומר שאנחנו רוצים להבטיח את זה שאם אנחנו הולכים אחורה, אנחנו א', ננסה למנוע את זה עוד לפני שנלך אחורה, וב', שאם כן הלכנו אחורה, נלמד על זה בצורה פרואקטיבית מהמערכות שלנו, ולא מלקוחות, מטיקטים, משימוש שלנו במוצר. ומה שאתם יכולים לראות פה בעצם, הגריד הירוק הזה, זו דוגמה לקונספט הזה, שהלך למקומות אחרים, אבל מדהימים, זה בעצם איזושהי תמונה של מסך, של איזה כלי פנימי שפיתחנו בביג בריין, במערכת פנימית שלנו, שבעצם כל קובייה שם, זה איזשהו אלרט, הצוותים יש UI סופר פשוט להגדיר את האלרט הזה, ומקבלים עליו פשוט אלרטים, וככה אתה יכול, א', ככל שהקומפלקסיטי, אמרנו שזה דבר מדהים, שככל שהקומפלקסיטי, אנחנו נראה את הגריד הזה הולך ונהיה יותר צפוף, ובאמת פסיפס. להבין, כן, זה כמו פסיפס כזה, שגם מראה את המורכבות מצד שני, וגם אם יש אדום אחד, אז אתה כבר, הוא בולט לך ואתה רואה ויכול להיכנס אליו, ואני באמת חושב, יש פה באלרטים, אלרטים מרמה של דברים ממש במוצר, בסדר? לדוגמה, כמות הפולסים, כמות האייטמים שאנשים יצרו בשעה האחרונה, נראית חריגה, ועד לדברים מאוד מאוד בדיטלס הטכניים, בסדר? של נגיד סתם לדוגמה, יש לנו error boundaries על כל אזור מסוים ב-UI, כמות ה-error boundaries באזור מסוים היא פתאום מעבר לאיזשהו סף שאנחנו הגדרנו, אז זה גם דברים שהם bottom line כאלה, וגם דברים שהם על הדרך, בסדר? על הדרך להגיע לבוטם ליין טוב, אבל זה נותן המון המון שליטה, וזה קונספט שאנחנו לוקחים אותו לכל דבר שאנחנו עושים. ושאלו אותנו. מהדברים הכי קטנים, כאילו, זה יכול, כאילו, החל מאיך אנחנו פותרים באגים. כל באג עכשיו יש לו ליד המודע של האם כתבתי ספק, שאני מבטיח שגם הבאג הזה לא חוזר אליי, ועד בעיות שלנו בספנד שלנו במרקטינג, ושהבאנו טראפיק לא מספיק טוב, והלכנו אחורה, ובאיזשהו תמהיל של כל האוכלוסייה לא זיהים את הבעיות האלה. זה כאילו, מהדברים הכי קטנים והדברים הכי גדולים, והדשבורד הזה הוא רק דוגמה באמת, יש עוד אין סוף דרכים שבהם עשינו את זה, מלשנות את הארכיטקטורה ככה שמפתחים לא יוכלו בכלל לעשות פאולים מסוימים, או להתריע להם על הפאולים האלה, ובאמת באין סוף דרכים, פשוט גם בכל בעיה הדרכים יהיו מאוד שונות, אבל הבוטום ליין כאן הוא למנוע את אחרי שפיצחת משהו, להבטיח שאתה לא הולך אחורה. שאלו אותנו באיזה מערכות מדדנו את זה, אז אני רק אגיד במילה שזה בתוך המערכת שנקראת ביג בריין, שהיא המערכת פנימית של מנדי למדידה, ויש עליה, אנחנו לא נרחיב עליה עכשיו, כי אפשר לעשות עליה כנס שלם, אבל יש עליה פרקים למי שרוצה ללמוד. סריקה ככה מהירה על מה שלמדנו לפני שאנחנו עוברים לנושא הבא. קודם כל, באמת, להתמודד עם הבעיות שלכם היום, ולא לחכות שמישהו אחר יגיע ויתמודד איתה, להתחיל במדידה, שזה נראה לי הדבר באמת שהכי הדגשתם כאן, וגם לא לוותר עד שבאמת אתם מרגישים שמצאתם פתרון, וגם אחר כך לא לוותר, וכמובן לוודא שהדברים לא חוזרים על עצמם, ונראה לי שאפשר באמת להסיק מזה, לקחת מזה דברים גם להרבה מקרים אחרים. שנייה לפני שנמשיך, יש לנו בעצם, לרי, אתה רוצה להגיד שנייה מה יש בווידאו הזה?
גם תשובה לשאלות ששאלו כאן בצ'אט, על מאיפה המערכת הזאת שהראינו קודם, אז הנה התשובה. כן. אז זה מערכת, דרך אגב, שבנינו, ואנחנו גם מתכוונים להוציא אותה באופן סורס, גם את החלק של איך, של ה-SDK למדידה בעצם, וגם את כל הדשבורדים שאתם רואים פה. אמרנו שאם אנחנו סבלנו כל כך, פחות כאילו ניתן את ה... נשלם את המחיר הזה לא רק בשבילנו, אלא גם בשביל אנשים אחרים. וסתם ככה, תראו, ככה זה נראה היום. אוקיי, אז בואו נראה, זה ממש דקה. אז בואו נעבור לנושא הבא, שזה באמת עוד איזשהו רגע כואב שחווינו. נכון, לרי, אתה רוצה לספר או טל? כן, אני אספר. אז בעצם האירוע השני שאנחנו רוצים לדבר עליו, הבטם ליין שלו זה שתכלס כמעט איבדנו שעה של דאטה של לקוחות, שזה ה-worst case scenario שיכול לקרות לכולנו. ואנחנו רוצים לספר קצת גם על מה קרה וגם מה למדנו מזה באותה דרך בעצם. אז קודם כל באמת אנחנו באיזשהו שלב, לדעתי זה לפני סדר גודל של 3 שנים, 2.5 שנים, אני לא זוכר בדיוק, רצינו לשדרג את הדאטאבייס המרכזי שלנו, בסדר? במונוליט בעצם. עשינו המון הכנות לקראת הדבר הזה, המון אנשים היו מעורבים, החל מתמיכה של אמזון שהצטרפו אלינו, ועד DBA שהיה אצלנו פרילנס באותה תקופה, ובאמת עשינו הכנה מאוד מאוד משמעותית, ובתהליך כזה, רק כדי להסביר איך תהליך כזה עובד ממש, אני לא אכנס לדיטלס, אבל בגדול עושים plain maintenance, מורידים בעצם את המערכת, לוקחים בעצם את השרתים שעד אותו רגע כיוונו אותם לכתוב על הגרסה הישנה, במקרה שלנו זה היה MySQL 5.5, וגורמים להם בעצם להתחיל כתיבות על גרסה שהיא גרסה שנמצאת בסינכון של MySQL חדש, של הגרסה החדשה של 5.6. חשוב להגיד שמאותו רגע שעושים את הדבר הזה, בעצם מידע נכתב רק בחלק החדש. עכשיו, ככה כמובן שאנחנו מדברים פה על סטאפ הרבה יותר מורכב ממה שדיברתי, מבחינת availability zones שונים, ומבחינת זה שלכל master יש גם slave, וב-5.5 היה לנו גם רפליקות וכולי, אבל כדי לפשט את הדברים, זה התהליך שעשינו, וקבענו את התהליך הזה ליום ראשון בבוקר, 7 בבוקר במשרד, כדי שנהיה באמת בלואו של טראפיק, ולא נפגע בהתנהלות של הרבה לקוחות, הודענו ללקוחות מראש, כמה שבועות מראש, והכל באמת היה נראה מאוד מאוד טוב, ואז הגענו לעשות את אותו שדרוג, ו... ככה, אני לא אגיד את כל, יש פה המון, אנחנו יכולים לספר על הדבר הזה, נראה לי, ימים שלמים, כי זו חוויה מאוד טראומטית שהייתה לנו, לכולנו, לכל מי שהיה חלק בדבר הזה. אבל באמת, התחלנו בעצם בתהליך של השדרוג, הורדנו את המערכת למטה, ראינו שאין יותר כתיבות בעצם לדאטאבייס הישן, הפנינו בעצם את הכתיבות למאסטר של הגרסה החדשה, אוקיי? בעצם לאותו דאטאבייס, שהוא הדאטאבייס המאסטר החדש, הוא כרגע היה עד אותו נקודה בסינק, ובעצם הרמנו את המערכת לאקאונט שלנו, בסדר? בינתיים כל הלקוחות עדיין במיינטננס, ואנחנו משחקים עם המערכת, מריצים טסטים שכתבנו, מריצים עוד המון דברים, עושים פלואים מסוימים שרצינו לבדוק ולראות שהדאטה נכתב כמו שצריך, והכל נראה מעולה. ואז אנחנו אומרים, טוב, מתחילים איזשהו גרדואל, גם הלקוחות, מגיעים למצב שבעצם כל הטראפיק פתוח על הגרסה החדשה. ואז אנחנו יושבים בחדר כזה, מסתכלים אחד על השני, הדברים נראים טוב,
יש איזה נקודה שנדבר עליה עוד רגע בהמשך של עד מתי יושבים בחדר באירועים כאלה, אבל כדי רק לסיים קודם את הסיפור, לפני שניגש לתובנות שלנו, אחרי רבע שעה בערך שאנחנו רואים שהכל טוב והפרפורמנס נראה טוב, ואתם יודעים, המון המון בדיקות מאוד מקיפות שרצינו, המאסטר דאטאבייס נופל. בסדר? בגרסה החדשה נופל, אנחנו למטה, מתחילים תהליך של ריקאברי ב-availability zone אחר, פרומושן של הסלייב להיות המאסטר. אני רק מזכיר, אנחנו אחרי את זה 45 דקות שאנחנו כבר כותבים רק לחדש. ללכת אחורה עכשיו לדאטאבייס הישן, זה דאטה לוס של דאטה מפרודקשן. כן, זה אירוע, אירוע לא, לא טוב. ובאמת עולים על הסלייב, בינתיים אנחנו עם אמזון, והם מעלים לנו מישהי שיתמוך בנו באודו, שלא מבין בכלל מה אנחנו רוצים מהחיים שלו, ואומר, אני לא רואה בעיה, והדאטאבייס למטה, ואי אפשר להתחבר לדאטאבייס, ועוד המון המון, אתם יודעים, מה שיכול להשתבש, משתבש, כן? כמו שכולנו יודעים. ואנחנו בלחץ מאוד, כי אנחנו בעצם בלי שום רידננסי. ואז אחרי רבע שעה, כמו שכולנו יכולים לנחש, גם הסלייב שהיה פרומוטד למאסטר נפל. זה ממש שזה הבקאפ היחיד שלנו. כן, כן, אנחנו כרגע בנקודה שאנחנו למטה. בסדר, אנחנו למטה. נראה לי שכולם חווים את הפאניקה איתכם. אנחנו למטה, ואם אנחנו חוזרים אחורה, הלך הדאטה. כאילו, זה לא רק המערכת למטה ואי אפשר לעבוד, כן. זהו, בואו נדבר שנייה על המשמעות. כמה גרועה הבעיה הזאת? אני לא חושב שיש הרבה מקרים הרבה יותר גרועים מזה. אולי המקרה היחידי שאני יכול לחשוב על יש יותר גרוע, גם אפשר להתמקח אם הוא יותר גרוע, זה דליפה של מידע, סקיוריטי. אבל כאילו, אם אנחנו מדברים רגע על אינסידנט, שהם לא דליפה של דאטה של לקוחות שלנו, שמחזיקים את המידע הכי רגיש להם במערכת, אני חושב שדאטה לוס זה הלוז הכי... אין יותר גרוע מזה. זה worst case scenario שיכול לקרות. אז עכשיו... הרבה יותר גרוע לצורך העניין שהמערכת למטה, כן. ביפר. לשם רציתי להגיע, אנחנו עכשיו נעצור רגע. כן, אולי רק נציג את הדילמה, בסדר? אנחנו... אוקיי. סבבה, אז אנחנו יושבים בחדר, ויש לנו החלטה לקבל עכשיו, של או אנחנו מנסים להבין מה הבעיה בדאטאבייס החדש, בינתיים אנחנו למטה, אבל אנחנו ממשיכים עם כל הדאטה, או לחילופין שאנחנו חוזרים לדאטאבייס הישן, לגרסה הישנה שלו, ששם הכל עובד ואנחנו יודעים שהכל בסדר, ויש לנו סטאפ מדהים של מאסטר, סלייב, רפליקות, אבל איבדנו את המידע שנכתב בינתיים. אז כל מי שמשתמש בקלפר יכול להשתמש בו גם כדי לענות תשובה, אז אנחנו נשמח לראות את התשובות שלכם, אתם יכולים כל מה שעולה לכם בראש. ויש פה 350 אנשים, אז נראה לי שיש יותר משתי תשובות. אתם מוזמנים לכתוב, ניתן עוד קצת זמן. כן, לגסיר. טוב. אוקיי, הנה התשובות מתחילות להגיע. כולל לבכות, כולל... להתפלל. איך אין פה עדיין להתפלל, כאילו זה גם... יש. יש, אוקיי, נכון. יש פה הכל. מגניב. אז אני חושב שבאמת, קודם כל, ההחלטה שלנו הייתה כאן לחזור אחורה. חזרנו בעצם אחרי שעה בערך שכתבנו כבר רק לחדש, חזרנו לדאטאבייס הישן. אפשר להתווכח אם זו הייתה החלטה נכונה. אני חושב שמה שבטוח זה שאחת מהסיבות המרכזיות שבגללה עשינו את זה, ולא פתרנו את הבעיה עם הדאטאבייס החדש, היא חוסר ביטחון, היא חשש, היא חוסר... תחושת שליטה שלנו ויכולת ואמונה בזה שאנחנו מבינים לעומק את מה שאנחנו עושים. אז דניאל דיבר קודם, שמחנו על אמזון שיעשו ככה, ושמחנו על ה-DBA שיעשו ככה, ושמחנו על הרבה גורמים חיצוניים, בוא נגיד, שיבינו את הבעיות, אבל לנו לא הייתה, ברגע שאין לך תחושת שליטה על דבר כל כך משמעותי, אתה לא יכול לקבל החלטות שהן לגמרי, שהן הכי הגיוניות ברטרו. ואתה גם מרגיש, אתה חסר עונים, כאילו אתה יושב ואתה יודע שאתה לא תלוי בעצמך, אתה מחכה שמישהו יענה שם, ושהוא יענה שם, ומתפלל שהוא יקבל איזה, שיהיה איזה חדשות טובות מכאן, אתה מחכה לנס, אתה לא שולט במצב. וזה באמת גם הלסן הכי, השיעור הכי משמעותי שלנו כאן. דאטה לוס זה הדבר הכי קשה, והיה לנו ברור מה זה אומר. עכשיו לחזור לדאטאבייס הישן, באמת הדבר הבא שעשינו זה, כולם, קפצו למחשבים, כולם התחלנו להריץ אין סוף
דרכים, באיזה 10 דרכים שונות ניסינו לשחזר את הדאטה מכאן לשם, לחשוב איך אנחנו מוצאים את הדאטה מהדאטאבייס שאנחנו לא מסוגלים כרגע להתחבר אליו בכלל. בינתיים נוצרים ישויות חדשות בתוך הדאטאבייס עם IDs שהישויות בדאטאבייס החדש כבר תפסו. לנסות להוציא מכל מיני דאטאבייסים, לא יודע, מהאלסטיק סרץ' ומהרדיס, ולהוציא מכל מיני מקורות ומלוגים, להתחיל להוציא דברים שקרו. קרייסס, אני חושב הכי חמור שהיה לנו בפרודקשן אי פעם. כאילו, זה פעם ראשונה ואחרונה שדבר כזה קרה. אז אני רוצה לקפוץ למה עושים באמת ביום שאחרי, ורק שאלה שקיבלנו, למה זה דאטה לוס ולא נחשב פשוט דאונטיים של המערכת? כי בזמן שהמערכת הייתה למטה, המערכת הייתה למעלה במשך שעה, כתבה לדאטאבייס החדש עד שהוא נפל. אז בעצם כל הדאטה שנכתב לדאטאבייס החדש, ברגע שעברנו לישן, הוא כבר לא שם. זה לא זה שהמערכת הייתה למטה. אוקיי. אז אנחנו ביום שאחרי. לריה, מה קורה שם? אז באמת אחרי שהכל נרגע והצלחנו, ובאמת הייתה עבודה מדהימה, וזה כן אני חייב להגיד שכאילו הריקאברי שלנו מזה היה באמת כאילו מדהים, לפחות זה, אבל באמת אני חושב שיום אחרי זה נפגשנו, ישיבה, כל האנשים המעורבים, רק פנימית אבל, בלי אנשים שהם לא מהחברה בעצם, ונפגשנו לעשות incident review, בסדר? ובאמת להבין, ודוד שמוביל אצלנו את התשתיות, עבר שלב שלב, חווינו את כל הסיפור הזה עוד פעם, ואת כל מה שעשינו, ואני חושב שאחד הדברים הכי מעניינים בשיחה הזאת, זה שתחילת השיחה, כולנו הרגשנו, ובאמת כולנו, בלי יוצא מן הכלל, הדברים הראשונים שעלו, וזה גם עלה פה חלק מהתשובות, אנחנו צריכים פרימיום ספורט באמזון, ואנחנו צריכים כאילו המון המון דברים, שהם סביב מה שאנחנו לא יכולים. הדיבי לא מספיק טוב, ואז זה לא מספיק ככה. כן, וכאילו, ואני זוכר איזה נקודה בישיבה שאמרנו, רגע, בוא נגיד שנייה שאנחנו, אנחנו לא בקטע שאנחנו לא סומכים על אף אחד, ואנחנו לא עובדים עם אף אחד, כי אנחנו כן, אנחנו רוצים, ואנחנו רוצים לעבוד עם אנשים אחרים, ואמרנו, בוא נדבר רק על מה שתלוי בנו. וממצב שבהתחלה רוב הקשב היה סביב דברים שלא תלויים בנו, פתאום הגענו לעשרות דברים שאנחנו היינו יכולים לעשות, שהרבה מהסאבסטים של הדברים האלה, אם היינו עושים אותם, גם לא היינו תלויים באף אחד אחר. ואני חושב שהמסר פה הכי משמעותי שאנחנו לוקחים, זה שאנחנו צריכים לקחת אחריות על הגורל של עצמנו, זה לא אומר לעבוד לבד, זה לא אומר שאף אחד לא, אתה לא נעזר באף אחד, אבל זה כן אומר שאתה צריך להבין שהדברים תלויים בך, וכשאתה מבין את זה באמת, אתה חושב אחרת, ואתה חושב על דברים אחרת, ואתה יכול לעשות דברים אחרת. אבל אני רואה שמסכימים איתך, אבל לי יש שאלה, כי מתי עובר הגבול? כאילו, אני יכולה לחשוב על רשימה שלמה של דברים שאני לא לגמרי עליהם בעבודה שלי, ושאני יכולה תמיד לדעת יותר לעומק, אבל זה בא על חשבון דברים אחרים. כאילו, כמה אני צריכה עכשיו לקחת על עצמי, לדעת הכל ולא לסמוך על אחרים, כאילו, זה גם אולי קצת קיצוני. כן, אני חושב שהמסר הוא פחות לא לסמוך על אחרים, אלא שזה לא מבטל את האחריות שלך, ובכלל שאתה ניגש לדברים מסוימים, ו... אני חושב שפה התשובה, קודם כל, על איזה דברים מפעילים את הצורת חשיבה הזאת, בסדר? כן. שתרף גם נדבר על מה, איך קראנו לה וכו', אבל באמת, קודם כל, זה לפי כמה הדבר שאתה עושה, יש לו פוטנציאל להיות הרסני. בסדר, אני חושב שקודם כל, דברים שיש להם אפקט על חזור, נגיד, לאבד מידע, הם בקטגוריה הזאת, ושם אתה בעצם רוצה להבטיח שאתה עושה את כל מה שאתה יכול ויותר מזה, כדי לדעת שאתה שולט באירוע בכל מה שקורה, בסדר? אם כזה אני אלך לסלייד הבא, אז תראו, בסוף כאילו, בסוף הבעיה הייתה בעיה מצחיקה, כאילו מצחיקה עצובה אפשר להגיד, אבל זה פרמטר אחד מבין עשרות או מאות פרמטרים שיש בדאטאבייס, שהוגדר בצורה שנראתה הגיונית בסביבה של הבדיקות או של הסטייג'ינג, אבל פחות בפרודקשן, ובפרודקשן שלנו באופן ספציפי, וזה בדיוק הנקודה, אי אפשר להיות אחראים להכל, ואי אפשר לדעת כל דיטל ודיטל, בסדר? זה בלתי אפשרי. מה שכן אפשר לעשות, זה לשנות גישה, ולהבין איך אנחנו עוברים למוד כזה, שהוא בדברים שבהם הנזק הוא יכול להיות אינסופי, ושהאפקט שלהם הוא מאוד מאוד, יכול להיות מאוד מאוד חמור, איך אנחנו משנים גישה, וכן שולטים בגורל שלנו, ובמקרה שלנו תרגמנו את זה לגישה חדשה, בסדר? לאיזושהי גישה, כלפי הנושאים האלה. אז מה זה אומר? כאילו, איך הגישה הזאת עכשיו
איך אנחנו משתמשים ב... אתה יודע, חוץ מעכשיו שינויים תשתיתיים? אז קודם כל אני חושב שכאילו, אם נחזור באמת ברטרו הזה שהיה לנו יום אחרי, כאילו דיברנו על השלב הזה שבו לחצנו על הכפתור, שעברנו לכתוב לדאטאבייס החדש. וגם באותו מקרה, וגם במקרים קודמים שעשינו דברים דומים, בטוח שכל מי שעבד כאן על מערכת פרודקשן יכול להתחבר לתחושה. יש איזשהו רגע שבו אתה לוחץ על כפתור, הלב שלך צונח לרגע, מחסיר איזה 2-3 פעימות, ואתה מתפלל. אתה כזה מקווה שהכל יהיה בסדר. ולמה אתה מקווה, למה אתה מתפלל? כי אתה לא בטוח שהכל יהיה בסדר. יכול להיות שזה 80% יהיה בסדר, יכול להיות שזה 99.9% יהיה בסדר, אבל ב-0.01 הזה, זה מה זה לא בסדר? פושילינג לא בסדר. וזאת הנקודה כאן, כאילו, שאלף, אנחנו בשינויים כאלו, כשהנזק, גם אם הוא בסיכוי מאוד קטן הולך לקרות, ברגע שהנזק הוא כל כך חמור כמו שהיה כאן, אנחנו לא מוכנים לקחת, אנחנו לא מוכנים לעשות, ללחוץ על הכפתור, אפילו לא עם צל קטן של, אני לא אגיד לא צל קטן, כי כל שינוי כזה יש בו איזשהו חשש שמלווה אותו, אבל לא היינו מוכנים לספוג שום ריסק, אפס ריסק, וככה קראנו לזה, ונתנו לזה גיבוי מאותו רגע הלאה, בכל שינוי דומה, גיבוי מכל, לעבוד כמה שצריך, לפתח מה שצריך, לייצר איזה כלים שצריך, לא לעשות שינויים שמאוד רצינו לעשות, עד שאנחנו לא מגיעים לנקודה הזאת, שאנחנו באמת בזירו ריסק. אז שאלה אחת שקיבלנו ככה לפני שאנחנו ממש מסכמים, זה אם התקלה הזאת גרמה לנו להעביר חלקים מהמערכת לפיתוח אינאוס. אז לא, כל המערכת היא, המערכת שלנו, כל המערכת היא אינאוס. דאטאבייס. כאילו, גם הדאטאבייס לצורך העניין, זה חשבון שלנו, אנחנו מנהלים אותו, יש את הגבול של איפה אתה רוצה להיות, אם אתה רוצה להיות נגיד ב-RDS, או שאתה רוצה ממש EC2 ולהתחבר את המכונות, ולגמרי, בסדר? זה גם חלק מלקחת אינדיפנדנס. אני חושב שהגישה הזאת של לשלוט בגורל שלך והזירו ריסק, בסדר? שזה בעצם אומר שאתה מנסה להבין מה ה-worst case ואיך אתה ממתיק אותו ומה קורה, ובמידה והוא קורה, מה האפשרויות שלך. יש איזה ספקטרום מאוד מאוד רחב, אני חושב שזה גם תלוי באיפה אתה נמצא בתור חברה, זה תלוי באיזה גודל אתה, הציפיות הן שונות בגדלים שונים, היכולות שלך לקחת את הגישה הזאת לאקסטרים היא שונה, שאתה חברה שהיינו 10 אנשים בפיתוח ושהיום אנחנו מעל 100, זה שונה, אבל אני חושב שכן, ברור שלגישה כזאת יש מחיר, בסדר? זה עולה הרבה מאוד, נגיד במקרה הזה של הדאטאבייס, אחד הדברים שגם דיברנו עליו לפני, בסדר? אבל אמרנו, אנחנו צריכים להמשיך לכתוב, אם היינו ממשיכים לכתוב גם לדאטאבייס הישן, לגרסה הישנה, בזמן שעברנו לחדשה, בעצם היינו יכולים לחזור בחזרה, וכלום לא היה קורה. עכשיו, זה נשמע נורא פשוט על הנייר. אנחנו אז באותה תקופה, באמזון אמרו לנו שזה בלתי אפשרי, אנחנו צריך לעשות המון כדי לאפשר את זה וכו' וכו' וכו', ולא עשינו את זה. ובדיעבד, היינו צריכים לעשות את זה, וזה בדיוק הנקודה. עכשיו, אין תשובה אחת נכונה לכל מקרה. זה באמת תלוי במי אתה, באיזה שלב אתה, במה המקרה. אני כן חושב שכמה דברים שאנחנו לקחנו מהדבר הזה בצורה עקרונית, זה קודם כל את היכולת תמיד לחזור משינויים כאלה, ודרך אגב, יש לנו ממש פרק על זה, של אביתר ועומר, שמסבירים על שדרוג דומה של הגרסת ריילס שלנו, שזה פחות או יותר עם אותם סיכונים, ובאמת אפשר לראות שם המון המון פרקטיקות של הדבר הזה. והדבר השני זה שבאמת נחזור לנקודה הזאת שאתה יושב בחדר אחרי שדרוג ואתה שואל את עצמך מתי אני יכול לצאת, נראה לי עוד רבע שעה, לא, לי נראה עוד חצי שעה. כן, זה כזה שאלה, אתם יודעים, מה מסיים את הסגר, כן? מה צריך לקרות? אז אנחנו באמת, אחד העקרונות שאמרנו לעצמנו זה שאנחנו הופכים את הגישה הזאת, בכל מקום שאנחנו מרגישים שהגישה שלנו היא כזה, no news is good news, זה המקומות בדיוק שאנחנו צריכים לשנות גישה, ולחשוב על איזה דרכים יש לנו, פרקטיות, לקבל ביטחון ולדעת שדברים הם טובים, על פני לא לדעת שהם רעים, בסדר? או כאילו, וזה נקודה מאוד מאוד עקרונית, ובמקרה הזה לדוגמה, היינו צריכים לנטר הרבה יותר פרמטרים, היינו צריכים, כאילו, מעבר לזה שככה, היינו צריכים לא להגיע למצב הזה, היינו צריכים גם אחרי 2 דקות בפרודקשן, להבין שהדבר הזה הולך לקרות, באותה נקודה היינו כנראה מבינים שאין לנו את כל המידע שאנחנו צריכים, כי אנחנו חסומים על ידי א' ב' ג' ושאנחנו צריכים לעשות משהו הרבה יותר עמוק, בסדר? אבל זה נקודה מאוד משמעותית,
זה עיקרון כזה שאנחנו לוקחים אותו להמון המון דברים, בסדר? הזירו ריסק, ויש לו המון המון צורות, אני יודע שאנחנו לחוצים בזמן, אני רק אגיד עוד משפט על זה. זה עיקרון שיש לו, שאם תשבו ותחשבו בפרקטיקה אצלכם, איך הוא בא לידי ביטוי, הזירו ריסק, אני יכול להגיד לכם שאצלנו נגיד עוד אלמנט שהוא בא לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד מובהקת, זה שכל מערכת צד שלישי שאנחנו תלויים בה, בסדר? אנחנו, יש לנו ציר שלם שנקרא רזיליאנסי, שבו אנחנו אומרים, אין מצב שאנחנו תלויים במערכת אחת, בסדר? עכשיו, בחלק מהדברים זה משהו מאוד קל, אני אתן לכם דוגמה, אנחנו שולחים 2FA messages, בסדר? לאנשים להיכנס למערכת, מטוויליו. פעם אחת טוויליו היו למטה, פתאום אנשים לא יכולים להיכנס לחשבון שלהם, אז אתה עושה לזה redundancy, אז משתמשים גם בנקסמו לצורך העניין, עם מנגנון fail, ומאוד מאוד פשוט, והנה אתה מממש את הדבר הזה, ועד לדברים הרבה יותר עמוקים, שגם יכולים לקחת המון המון זמן, ודברים שעוד לא הגענו אליהם, כמו להיות מולטי-קלאוד בסוף, בסדר? אבל זה הקטע שיש באמת מדרגיות, ויש גם המון המון דברים שהם מאוד מאוד פשוטים, בסדר? שאפשר... אני חושב גם נקודה אחרונה, גם שהסטנדרט וההחלטה של, בוא נגיד שאם מ-day one היינו מנסים לעשות את מה שאנחנו עושים היום, היינו נכשלים, אלא לא היינו זזים לשום מקום. כאילו, יש כאן הבנה של איפה, של בסוף ניהול סיכונים, והבנה של איפה הריסק שאתה מסוגל לקחת, ואיפה זה ריסק שאתה לא מסוגל לקחת. ואנחנו המשכנו לעשות, להתפלל שהכל יהיה בסדר, גם כשהיינו חברה שכבר לא יכלה לעשות את זה לעצמה. בגלל זה גם זה לא איזה רול אחד כזה ש... שאפשר להכיל אותו על הכל, זה מאוד תלוי מי אתם ומה אתם עושים. שאלו פה דרך אגב שאלה, ראיתי בצ'אט למה אנחנו לא משתמשים במערכות לניטור, אנחנו משתמשים heavy ב... נראה לי בכולן. בכולן. זהו, ושאלה האחרונה שקיבלנו לסיום זה אם הצלחנו להציל את הדאטה האבוד, אז נסיים כזה עם סוף טוב ונגיד שכן, נכון? כן, זה היה אבל מאוד painful, אני חייב להגיד, ולקח לנו המון המון עבודה לתקן את זה, ולמזלנו גם לא היו הרבה יוזרים בחלון זמן הזה, שבאמת השתמשו במערכת, אבל בוא נגיד שאנחנו לא, זה לא היה IPN, בוא נגיד את זה שהצלחנו, כן? פחות טובה שתפס לזה. כן, חצי. זהו, אנחנו חייבים לסיים, אז לריה וטל, תודה רבה לכם. למה לריה וטל? מה עם הרמתי? דניאל והרמתי. דניאל והרמתי, לריה וטל. איך שלא תרצו, ואנחנו ממש... תישארו כולם, יכאן זה רק נהיה יותר טוב. תישארו, אנחנו ממש מיד עכשיו. תודה רבה לכולם, תודה רבה.